אנחנו קטנים, אבל עם אמונה גדולה. עם ישראל חי. מקווה שאת עוד שומרת רגעים שמחים למזכרת. פעם אנשים עוד כתבו לך כאן שירים על מחברת. זוכרת חזקים, תשמרו על עצמכם. עד מתי תהי מדממת? ברחובות כולם אין חלון ואין סולם, אין גם דלת או שלט. אז שר לך שיר ישן, שיר ישן, שיר ישן, נשאר לך נאמן, נאמן, לעולם, לעולם. הנביאים חזו לך אחרת, מישהו נרדם במשמרת. איפה החלום? אין אמת ואין שלום, אין גם צדק, רק צדק. אז שר לך שיר. ישראל חי! ננצח במלחמה! עם ישראל חי! יחד ננצח! עם ישראל